המלך? אני. מי המלך? אני. מי המלך? אני. היי, אני מרביב בלייכפלד, ואם אתם רואים על המסך של המחשב, אני שמתי שיר של אייל גולן. אני מעלה את הקליפ הזה, אני מעלה ליוטיוב, סליחה. יש עוד פרט אחד חשוב, אני הזייפן הכי גדול בארץ, אז מי המלך? אני. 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 פשוט קטסטרופה.